לפני שנעבור הלאה, הרבה פעמים כשעושים הפסקה, אז בעצם אנשים ככה מעכלים ויש להם משהו לשאול על העיר, אז בואו רק נראה אם מהר יש למישהו משהו ככה, איזשהם תובנות מהקפה או מהכמה דקות שהיו לכם. אם לא, אז טוב, כמובן, אפשר תמיד בצ'אט. אז נעבור באמת, הנושא שעלה כמה פעמים זה העניין של הצורך להתאים את המהלכים הפדגוגיים, הצורך בעיצוב למידה שמותאם למצב החדש שאנחנו נמצאים בו, וגם הצורך לתמוך במרצים בתהליך של עיצוב למידה. ושוב אנחנו נחשוב, אנחנו נדבר פה על כמה סוגיות. דבר ראשון בעצם השאלה תמיד בעיצוב למידה ובניהול למידה, איך מבטיחים חוויית למידה והוראה מיטבית, זאת אומרת שאני בכוונה אומר גם הוראה, כי גם למרצים הרבה פעמים יש איזושהי מצוקה בסביבות האלה, ואנחנו צריכים לחשוב על איך אנחנו מראש מתכננים את השיעורים או את האירועים הלימודיים בצורה שגם למרצה תהיה חוויה טובה. מהם האתגרים הפדגוגיים שמציבים בפנינו התרחישים השונים, וגם איך אנחנו ממטרים וממשווים את איכות ההוראה ואת איכות הלמידה, זאת אומרת גם מבחינת הערכה מהצוות שתומכת בלמידה תוך כדי, וגם מבחינת משוב למרצה בזמן אמת על ההוראה שלו, גולש גם לתחומים של אנליטיקות וכן הלאה, ובסוף איך אנחנו תומכים במרצים השונים בפיתוח והעברה של קורסים. אז נתחיל שוב מבן גוריון, ויעל בבקשה, המיקרופון שלך. טוב, אז שוב שלום לכולם, חזרתי למשרד, אז ככה, אז בגדול זה דברים שגם עלו, זה איך אנחנו בעצם מנצלים את הלמידה הדיגיטלית כדי לא להחליף ולא לשכפל את ההוראה הפרונטלית, ולא מה שעשינו בזום שניסינו פשוט ללמד פרונטלי אבל מרחוק, אלא איך אנחנו בעצם מנצלים את היתרונות של הלמידה הדיגיטלית ועם כל כדי לתת גם ערך ללמידה בכיתה וגם ערך לנצל את היתרונות כמו שאמרתי של הלמידה הדיגיטלית. אז אחד הדברים שאנחנו משתמשים בהם זה באמת להשלים פערי ידע, זאת אומרת, או פערים שהם, נגיד, תחום של מתמטיקה, פערים שמגיעים איתם מהתיכון, או שזה פערי ידע, לפעמים הידע לא מוטמע כמו שצריך במעבר מקורס אחד לקורס המתקדם, אז בעצם להכין רכיבים אסינכרונים שמאפשרים לסטודנטים ולסטודנטיות להשלים את הידע, כשדיברו כאן על זה שלא מלמדים את הסטודנטים איך ללמוד לבד, ובמובן מסוים זה נכון, אבל במובן אחר, כאילו לפחות אני רואה אצל הילדים שלי וגם הסטודנטים פה והסטודנטיות, זה שהם לומדים המון מסרטונים, זאת אומרת, לומדים מיוטיוב מסרטונים, אז בעצם לנסות לדבר אליהם בשפה שלהם ולהכין להם רכיבים שהם יכולים להשלים את הידע ולא יצטרכו ללכת לכל מיני גופים חיצוניים כמו הגול וכדומה. דבר נוסף זה שאנחנו מנסים לעשות, זה בקורס גדול של פיזיקה 2, שזה קורס קורס בחשמל, שבעצם לומדים אותו 500 סטודנטים מפקולטות שונות, ממחלקות שונות בפקולטה להנדסה, וכאן בעצם יש הרבה אתגרים, כי קודם כל זה קורס שהוא קורס יסוד, אבל הוא ניתן די המחלקה לפיזיקה, יש מתחים בין הסטודנטים שפחות רוצים ללמוד, למרצים וסגל הוראה שחושב שיש דרכים נכונות איך ללמוד פיזיקה, ובעצם כאן אנחנו בתהליך מתמשך של לנסות לשלב צורות הוראה, מגוון של צורות למידה והוראה, כשבעצם כרגע המודל הוא שחלק מהלמידה שלהם נעשית באופן עצמי דווקא מקריאה דרך פרוזל, זאת אומרת מעלים את הטקסט לפרוזל ודווקא מקריאה ולא מצפייה בסרטונים, זה האסטרטגיה של הסגל ההוראה. בשיעור עצמו הם מתנסים בפתרון בעיות, זאת אומרת, יש חלק, קצת הרצאה, זאת אומרת, רוב השיעור הוא מאוד דינמי, זאת אומרת, יש טיפה הצגה של דברים תיאורטיים, ואחר כך הם בעצם מתנסים בפתרון בעיות, ולפי המודל של אריק מזור, שהם בעצם בהתחלה עונים לבד, אחר כך הם דנים, ואז הם בעצם עונים ביחד, וממש שאלות של מחשבה, לא שאלות של מספרים, ממש להטמיע את ההבנה של הפיזיקה,
ואחר כך יש להם מה שנקרא תרגול אקטיבי, שהם בעצם יושבים בכיתה עם מתרגלת ומרצה, שעוברים בין, יש משהו כמו, הרבה סטודנטים באותה כיתה, יש משהו כמו 90 סטודנטים, 10 שולחנות, הרבה סטודנטים בכל שולחן, והם פשוט פותרים בעיות, וסגל ההוראה עובר ביניהם. זאת אומרת שהמטרה היא בעצם היא להפוך אותם ללומדים וללומדות פעילים יותר במהלך, ואיכשהו להטמיע בצורה טובה יותר את הידע. מודל אחר, זה ה-Space Practice, זה בא שבמחלקה למדעי המחשב, במבוא למדעי המחשב עשו, שזה קורס דגל במחלקה, שבעצם מה שהם מנסו לעשות זה להשתמש, זה התחיל בקורונה, כשהם היו צריכים למצוא איך ללמד בצורה טובה יותר בזום, והם הכינו הרבה סרטונים ללמידה אסינכרונית, אבל זה לא במובן שזה מחליף את השיעור, אלא זה ה-Space Practice, במובן שהם נחשפים לידע קודם, נבחנים עליו, מגיעים לכיתה, נחשפים לידע ברמה קצת יותר גבוהה, ובעצם מנצים את המודל הזה של ללמוד במרווחי זמן, זה שגם יפתחו את ההבנה בצורה טובה יותר, גם להטמיע בצורה טובה יותר את הידע. ודבר אחרון שאני רוצה להציג, זה בעצם, בכלל אנחנו מתמקדים בכל הנושא של הערכה חלופית ולמידה עצמית, וגם באמצעות חוץ מאשר סרטונים, אלא גם פודקאסטים ופיתוח לומדות נכנסו לנושא הזה. זה בעצם כמה אפיקים שאנחנו דרכם מנסים לשלב את הדיגיטלי כדי להשאיר את את הלמידה בקמפוס, אבל לא להחליף אותה. תודה. יעל, רק שאלה קצרה. כן. זאת אומרת, הצגת פה כמה מודלים פדגוגיים שאני חושב שהם מאוד, מאוד מעניינים, וכל אחד ואחד מהם אני יכול לקשר אותו למחקרים הרלוונטיים בתורת הלמידה וכן הלאה, ואת נראה באמת שיש פה המון מחשבה, אבל מעניין אותי מבחינת הנפח של זה בקורסים באוניברסיטה, זאת אומרת, האם מדובר בדוגמאות בודדות, או שיש פה איזשהו ניסיון לדחוף את המודלים הפדגוגיים האלה בצורה רחבה, לכל הקורסים, או למירב הקורסים באוניברסיטה? למירב אני לא יודעת, אבל כן יש כאן איזשהו ניסיון של לבדוק מודלים שונים. הנושא של ה-Space Practice, אני חושבת שהוא נהיה יותר רווח בקמפוס, וחלק מהתקציב שיש לנו מהקול קורא של מל"ג הולך באמת לפיתוח של רכיבים אסינכרונים, שלא בהכרח, שלא מחליפים את הלמידה, ואפילו לפעמים הם סיכום של נושאים של למידה, ולא בהכרח מחייבים למידה עצמית נפרדת. הנושא של למידת עמיתים, יש לנו גם מודלים שונים, כאן הצגתי מודל אחד, יש מודל של TBL, Team Based Learning, שהוא מאוד מפותח בתחום של הפקולטה לרפואה. אז יש את הנושאים של לא, כל, כאילו אין איזשהו מודל אחד שאנחנו אומרים, זהו, עכשיו אנחנו רוצים ליישם את המודל הזה בכל רחבי הקמפוס, אבל יש, כן יש ניסיונות, והלמידת עמיתים אנחנו מנסים שהיא תהיה גם בקרב סגל ההוראה, זאת אומרת, אנחנו גם משקיעים הרבה בפורומים של הוראה, שבהם סגל ההוראה מציג את ההצלחות והכישלונות שלהם, ובעצם מאפשר לסגל הוראה אחר ללמוד ולהתנסות, חלק מה, זה יותר לחלחל ולאו דווקא בתוך איזושהי אסטרטגיה שעכשיו זהו, פיצחנו, וכמו שנאמר קודם, לכל קורס, לכל מרצה, מרצה, לא, מודלים שונים מתאימים. אז כרגע זה לא שאני אגיד, כן, כל הקמפוס עכשיו, זה לא כמו הסיסמה של סמי שמון, זה לא שכל הקמפוס עובר לשיטה אחת, אבל כן, אנחנו מנסים מודלים שונים, ובמטרה את הדברים המוצלחים גם להטמיע. אוקיי. אז תודה רבה, אורטל, בעצם על כל הנושא של טאובלנד, דיברת קודם, כשזה עלה באופן טבעי. נכון, אני חושבת שאולי מעניין לדבר רק על, דווקא על הסוגיה של איך מעריכים, וזה בתהליך ההכרה. כן, לא, ממש הסלייד הקודם. אוקיי. אז הזכרתי שיצאנו לדרך בשנה הזאת כשהפוקוס המרכזי שלנו הוא למידה היברידית, שילוב של פרונטלי ולמידה עצמית, בתוך זה שלל מודלים, כמו שיעל התחילה ככה לתאר,
ואחד הדברים שהטרידו אותנו ביציאה לדרך היה באמת איך אנחנו מוודאים שכשמרצים מפתחים, ובפרט מפתחים במודל של ביטוח עצמי, הרבה תכנים אסינכרונים, החוויה הזאת היא מייצרת לפחות איזשהו סטנדרט מינימלי של למידה אסינכרונית לסטודנטים. היה חשש, ואני משתפת בכנות, שמרצים מסוימים יעוטו על זה שכבר יש להם הקלטות משנים קודמות, ופשוט ינגישו אותם במקום לחזור וללמד בקמפוס. אני לא מתרשמת שעם המוטיבציה הזאת באים רוב המרצים שאנחנו עובדים איתם, ועדיין רצינו לבחון שבאמת עקרונות בסיסיים של למידה עצמית, מקוונת אסינכרונית, מתקיימים. אז מה שבעצם עשינו זה לקחנו את המכוון, שאני לא יודעת מי מכם מכיר, את Quality Matters, זה בעצם איזשהו גוף שמנסה לייצר תשתיות להערכה של למידה מקוונת. יש כמה מוסדות מובילים בעולם שמשתמשים בו, מאמרים שככה מפנים למכוון שלהם, ובעצם יש להם מכוון קיים לתכנים אסינכרונים, לקורסים היברידיים או מקוונים במלואם. לא לקחנו אותו as is, עשינו עליו כן איזושהי עבודה של התאמה לצרכים שלנו, כמובן תרגמנו לעברית, הפרדנו בין דרישות שהן דרישות מחייבות לבין המלצות אופציונליות בכל מיני ממדים, מהלך הלמידה הכללי בקורס, התקשורת עם הסטודנטים, אינטראקטיביות, פירוק של שיעורים ליחידות תוכן קצרות וכולי, ובעצם המהלך הוא שמרצה שרוצה להמיר ממש שיעורים פרונטליים לשיעורים ללמידה עצמית, מתבקש ככה לשתף איתנו גם את סילבוס הקורס וגם את החומרים, ממש את אתר הקורס, שני אנשים שעושים ריוויו אל מול המכוון, אנחנו נותנים פידבק, הפידבק הזה הוא בכמה אפיקים, אחד זה קודם כל פרגון על מקומות טובים שראוי לשמר ולהצביע על דברים טובים שנעשו בקורס הזה ואולי גם בקורסים אחרים בעתיד. דבר שני, נקודות שצריך לשנות כדי לעמוד בדרישות הסף שלנו, הרבה פעמים למשל, זה הארגון. עד כמה ברור לסטודנטים איך להתמצא בשלל האפשרויות והתכנים שנוצרו עבורם, וזה הוזכר גם קודם, האם זה ברור בסילבוס, האם זה ברור באתר. ובאמת, הרובד השלישי זה הצעות. הנה כמה שדרוגים קטנים שאתם יכולים לעשות בקורס, שיכולים לשפר את חוויית הלמידה הסינכרונית. אז מרצה מקבל מאיתנו משוב כתוב, לפעמים כשאנחנו מרגישים שיש גם צורך, אז ממש נפגשים ומדברים על הדברים וחושבים ביחד. אז יש כאן תהליך שהוא גם הכרה אל מול המכוון, במובן היותר פורמלי לוודא שדרישות הסף מתקיימות, אבל גם הוקרה, זאת אומרת ממש מתן רגע של תשומת לב אישית, הערכה, חשיבה שהרבה מרצים מברכים עליה, שיש מישהו שעוזר להם לחשוב איך להמשיך ולשדרג את הקורס, ובסוף התהליך גם בעצם קבלה של תעודה שמעידה על זה שהם השלימו את התהליך בהצלחה. מישהו גם חבר סגל, התהליך הזה מוכר גם למענק קריטריונים. אז להגיד שזה תמריץ מרכזי, לא, אבל זה עוד איזשהו דובדבן קטן בסוף, כדי באמת לבוא ולעשות את התהליך הזה איתנו. זהו, זה קצת על, על תהליכי ההכרה. תודה. באמת אני מאוד ממליץ לכולם להסתכל על על המשאבים של Quality Matters, אני שמתי את הקישור בצ'אט. אנחנו עשינו, כשאני הייתי בלווינסקי לפני כמה שנים, עשינו מהלך דומה, ובאמת המכוון וגם סטנדרטים עם איזשהם דוגמאות שיצרנו אז, אנחנו שיתפנו אותם דרך האתר. המשאבים שלכם הם גם זמינים, זאת אומרת אם מישהו ממוסד אחר רוצה להשתמש במכוון שלך, אתם מאפשרים את זה? עוד לא, אבל בקרוב. אוקיי, זה מוקלט. תצטרך לעמוד מאחורי המילה הזו. לא, אבל אני חושב שמה שחשוב להדגיש, שמכוון בפני עצמו, זה כלי נחמד, אבל השאלה איזה תהליך שמים מאחורי זה, ואני מבין שבאמת הכנסתם תהליך של הערכת עמיתים של איכות ההוראה, שאני חושב שכמו שאנחנו יודעים... לא הערכת עמיתים, רק לומר, הערכה של מעצבי למידה של הצוות המקצועי של היחידה, של המקנת, כן, זה בשלב הזה, יכול להיות שגם אבל, עמיתים... אבל אז אתם צוואר בקבוק, זאת אומרת, כמה מעצבי למידה יש לכם ביחידה? אתה בהחלט צודק, זה איזשהו מתח, ואנחנו בטרייד-אוף הזה מתלבטים, כי מצד אחד גם להעביר את ההכשרות ותהליכי הליווי והייעוץ המתמשך, גם למאות מרצים, זה דורש הרבה השקעה, וגם לעשות את הריוויו, זה לא מעט משאבים,
אנחנו צוות לא גדול כרגע, אנחנו 4 חברות צוות בתוך הדקנט שמתעסקות בתהליכים האלה, וללא ספק כדי לקיים את המודל הזה של הכרה, זה ממש עוד צומת, עוד תחום פעילות שצריך לשאול, האם נרצה להחזיק אותו ובאיזה אופן לאורך זמן. זה דורש לא מעט משאבים, מסכימה. כן, אבל קודם כל יש פה, אני חושב, איזושהי הכרה של המוסד בזה שבאמת צריך מנגנון של הכשרה, של טיפוח, של איכות הוראה, שיש איזה שהם כלים, נגיד, אובייקטיביים להגדיר איכות הוראה בקורסים מקוונים, ואפשר באמת לתמוך במרצים בתהליך הזה. עכשיו, השאלה זה באמת אם... עם צוות של 4 או 40, זה כבר עניין של מסע ומתן. טוב, תודה רבה. ואז נעבור הלאה. איתמר, באמת, אם אתה רוצה לשתף אותנו עם מה שקורה אצלכם? כן. יש לי שקף בנושא? כן. אוקיי, אז תראו, אנחנו, אני שוב, אני אתייחס אולי, כי אני לא רוצה לחזור על דברים שכבר דיברו, אז אני לא אדבר על מודלים, כי אני חושב שאנחנו פחות או יותר... עושים ניסוי ותהייה ותהייה בתת ועין, גם על פחות או יותר אותם מודלים, אני אדבר על תשתיות. והתשתית הראשונה, לפחות זה חדש אצלנו, אני יודע שאורטל מאוניברסיטת תל אביב כבר יש להם יחידה כזאת מזה כמה שנים, אבל אנחנו בעצם הקמנו יחידה פנימית, או בהקמה של יחידה פנימית, שתפתח קורסים מקוונים, אנחנו התחלנו לפתח במיקור חוץ, מחזור אחד או שניים, ועכשיו אנחנו מקימים יחידה, גיוס של טכנופדגוגים, מעצבים וכולי, כל הכוח אדם, וגם הקמה של אולפן יהודי שיהיה אצלנו, עם כל עם כמה שאפשר ציוד מקצועי. שוב, תמיד במיקור חוץ אתה יכול להגיע למקצועיות רבה יותר, כי מי שמתעסק בזה אז יש לו תמיד את הציוד היותר חזק, אבל היכולת לעשות את זה אצלנו, היא אלמנט מאוד חשוב. אז תשתית, זאת תשתית אחת, והתשתית השנייה היא הקמה של מרחבי למידה היברידיים, חכמים, שבעצם אני כבר שנים, עוד לפני הקורונה, תמיד ביקשתי שישבצו אותי בכיתות עם שולחנות עגולים ולא באודיטוריומים, כדי שאוכל לקיים אינטראקציה מהדקה הראשונה עד האחרונה עם הסטודנטים. אני לא מעביר, אני באופן אישי לא מעביר הרצאות פרונטליות, אלא רק אינטראקציות, גם להעביר ידע, אני נותן לסטודנטים לעשות את זה, ואני רק מנחה אותם, אני הפסיליטייטור. אבל, אז לפני כמה שנים הייתי מבקש את הכיתות, ומסתבר שבסמסטר האחרון שחזרנו לקמפוס, אני לא מצליח לקבל כיתה עם שולחנות עגולים, יש להם ביקוש אדיר לכיתות האלה. כי הרבה הבינו שהחדרים המפוצלים בזום זה רעיון נהדר, אז אפשר בכיתה, בלי מחיצות, בשולחנות עגולים, לעשות פחות או יותר את אותם עבודה בקבוצות, וזה שינוי פדגוגי מאוד מאוד חשוב. אז אנחנו מקימים מרחבי למידה היברידיים, זה פרויקטים לא פשוטים, כי אתה צריך קודם כל לכבוש נדלן. לכבוש נדלן בקמפוס זה לא דבר פשוט, בכלל לכבוש נדלן, אבל גם בקמפוס, אחר כך להשיג מימון. למזלנו, השלב הבא זה עיצוב, יש לנו בית ספר לעיצוב, שהוא עושה כבר שנתיים פרויקטים עיריית ירושלים, והצוותים של הסטודנטים מעצבים בכל בית ספר בירושלים, כיתה אחת בכל סמסטר מעצבים כיתה אחת, כיתה היברידית חכמה נקרא לזה, לא יודע, לא כך אוהב את המילה חכמה, אבל שמאפשרת ורסטיליות ומאפשרת פורמטים שונים של פריסות שונות, שמאפשרים, אנחנו רואים את יעל בטריבונה, אז היא כבר לא בטריבונה, אבל שהיא הייתה בטריבונה, אז זה סוג אחד, אבל גם סוגים אחרים, למשל היום אנחנו מפתחים כיתה, אם ראיתם את הטריבונה של יעל, זה 3 מדרגות עץ כאלה עם קריות, אנחנו עכשיו מפתחים כיתה שבערך 20% מהספייס הוא מוקדש לאחסון של שולחנות וכיסאות שאפשר לסדר אותם בכל מיני צורות וקריות ופופים וזה, שכל פעם אפשר לסדר אותם בצורות אחרות. אז אנחנו מנסים להשקיע גם בזה, עדיין רוב הקמפוס הוא אודיטוריומים, לצערי הרב, אבל אני, ישי, אתה יודע, אנחנו ראינו ביחד איך גם בעולם, מנסים היום להקים קמפוסים חדשים שנראים בצורה אחרת.
אז בעצם הדגש שלי במהלכים הפדגוגיים זה לייצר תשתיות. דיברתי גם על יחידה לפיתוח קורסים מקוונים וגם על הכיתות החכמות. אז אני אסתפק בדברים האלה. זה החידושים שאני יכול לתת לנושא. אתה ככה הובלת אותנו ישירות בצורה מאוד אלגנטית לתוך הנושא של הממד הזה של השיקולים הארגוניים והמנהליים, זאת אומרת החל משיקולים נדלנים כמו שאתה אומר, האם המוסד בעצם מפרק את האודיטוריומים לחללים קטנים יותר, האם אנחנו צריכים לבנות חללים, דיברנו על למידה עצמאית, ואני זוכר שאורטן קודם דיברה על זה שאוקיי, נניח שיש קורס היברידי שבו יש השבוע למידה עצמאית, אבל זה נופל לי בדיוק בין שני קורסים שבהם אני אמור להיות בקמפוס, אז אולי אנחנו צריכים גם לספק לסטודנטים בקמפוס את החללים בהם הם יוכלו לשבת בקבוצות או ביחידים וללמוד באופן עצמאי. אז זה באמת שיקולי נדלן, שיקולים של, הזכרת, שיקולים של כוח אדם, זאת אומרת, הקמה של יחידה של עיצוב למידה, הקמה של יחידה של הפקת תוכן וכן הלאה, אז כל השיקולים האלה, וגם שיקולי איך אני באמת מוודא שבן אדם זכאי לתואר כשבקושי ראיתי אותו בקמפוס, איך אני מעריך גם הערכה מהצוות, אבל גם בסופו של דבר צריך לעשות הערכה מסכמת, ואם הסטודנטים לא מגיעים לקמפוס אז זה הופך להיות בעייתי. לפני שאני אכנס לנושא הזה, מכיוון שקודם היה לנו כזה דיון פורה ומעשיר, אז אני רוצה רק לשאול אם אולי יש למישהו מהקהל משהו לתרום באמת בנושא הזה של המודלים, המהלכים הפדגוגיים, עיצוב למידה, אולי מישהו רוצה לספר על משהו מעניין שקורה במוסד שלהם או על התלבטויות שלהם? אנחנו יכולים לספר, אני לא רוצה פשוט, הרגשתי שבפעם הקודמת דיברתי יותר מדי, אמרתי הפעם אני אשתו. את, מיכל, תמיד יש את דברים מעניינים, אז תמיד מוזמנת, בשמחה. אז כבר היה שווה שהתפרצתי, עכשיו כל מה שאני אגיד רק יוריד את זה. אני רוצה אבל להגיד אולי שני דברים, אחד שמתכתב עם העניין של אנליטיקות, אבל הוא הרבה מעבר לזה, הוא בעצם קשור ב... אפשר אולי לעצור את השיתוף, כאילו שנראה את הפרצופים, יותר פשוט, יותר נעים. תודה. בנושא של בנייה או הייצור או בנייה של סביבת הלמידה, אז אחד הנושאים המרכזיים שאנחנו שמים עליהם את הדגש, זה לתת כלים לסטודנטים לנהל בצורה יותר טובה את תהליך הלמידה. זה אומר גם הבנייה מאוד ברורה של, של, של רצף הלמידה או תהליך הלמידה לאורך הסמסטר, להבין בכל רגע נתון איפה אתה נמצא בתהליך. זה אומר גם הרבה מאוד הכוונה לאיך אתה אמור ללמוד ומה אתה אמור לעשות, וגם כלים שמשקפים להם את המקום שהם נמצאים בו. למשל דברים שאנחנו מתלבטים בהם זה איך לשקף להם את המקום שהם נמצאים. למשל, האם לשקף את זה בהשוואה למה קורה עם הקבוצה, עם שאר הקבוצה, איפה אתה היום לעומת איפה כל הקבוצה, או לשקף להם את זה בהשוואה למה שאנחנו חושבים שנניח נקרא לזה סטנדרט מומלץ או דפוס למידה מומלץ, אז איפה אתה היום לעומת מה שהיינו מצפים או מציעים לך להיות, מהניסיון שלנו באיך נכון ללמוד את הקורס הזה וכדומה. אז העניין הזה של לתת לסטודנטים להבנות בתוך סביבת הלמידה כלים שמאפשרים לסטודנטים לנהל בצורה טובה יותר את הלמידה שלהם, זה נושא מאוד מרכזי בינינו. אגב, לא רק בתוך כל קורס, לרוב הסטודנטים לומדים יותר מקורס אחד, ואז השאלה איך אתה עוזר להם להתנהל בין הקורסים ולארגן את הלמידה. ואני אגיד עוד דבר, אולי ככל שאנחנו מגבירים את המקום של הלמידה האסינכרונית, אז הנושא הזה של התזמון, של ניהול הזמן של הלמידה, הוא הופך להיות עוד יותר קריטי. כי אם קודם אנחנו הגדרנו בדרך כלל המפגשים הסינכרונים, אנחנו הגדרנו מהם משבצות הזמן ובנינו להם את סדר היום הסטודנטיאלי, אז עכשיו הם במידה רבה אמורים גם לנהל את הזמן שלהם בצורה הרבה יותר עצמאית והיא יותר מורכבת. היא פחות מתוכננת מבחוץ, פחות נשלטת מבחוץ, היא יותר גמישה, אבל הגמישות הזאת
היא לא פשוטה. ולכן איך אנחנו לצד האפשרויות הגמישות וההתחזקות של הלמידה העצמית בעולם הסינכרוני, איך אתה נותן כלים טובים לנהל את זה. אז זה נושא שהוא מעבר ל... הוא לא במגרש של המרצים הספציפיים, הוא יותר ברמה של בניית התשתיות של סביבות הלמידה והפיתוח שלהם. אז זה נושא אחד מאוד מרכזי. הנושא השני, מישהו הזכיר את זה, אני כבר לא זוכרת מי, כי אמרו פה הרבה דברים מעניינים, אבל הנושא של, של, של הערכה, הערכת הלמידה או המטלות והבחינות, זה משהו שגם אנחנו, הייתי אומרת ככה, יש ככה כמה דברים על זה, אני אנסה ככה לתמצאת, אבל אולי הדבר אחד מרכזי זה באמת להבין שכמו שההוראה אמורה להשתנות, גם דרכי הערכה צריכים להשתנות, והניסיון קצת לברוח מהמקומות היותר סטנדרטיים של מבחנים שמבוססים על רמות חשיבה בסיסיות יותר של, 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 של הבנה או של ידע, ודורשים בעיקר זיכרון ושינון. אז גם אנחנו מנסים, אם אנחנו רוצים שההוראה תשתנה, אז הרבה פעמים אפשר לשנות את זה דרך שינוי של תפסי הערכה. כי אם בסוף אתה קובע יעד אחר שצריך להגיע אליו, אז גם המרצים יצטרכו להתאים את עצמם ודרך ההוראה כדי להגיע לשם, או לפחות זה חייב להיות באלימה, כי ברגע שאין אלימה, אז אפשר לדבר על הוראה שפועלת על מיומנויות גבוהות או חשובות, או מיומנויות של המאה ה-21, אבל בסוף בוחנים אותם על תוכנים של המאה הקודמת, אז זה לא באמת משרת את מה שאנחנו רוצים. אז ההתייחסות לנושא של הערכה היא לא טריוויאלית, היא נורא חשובה, היא נורא מרכזית, גם של לייצר את השינוי בהוראה, וקצת לצאת באמת מהמקומות הסטנדרטיים, מאוד קשה לעשות את זה, מאוד קשה לעשות את זה גם אצלנו, יש הרבה התנגדות, במיוחד סביב נושא של תואר בחינות, ואיך אתה בדרכים החדשות שומר על תואר בחינות, אז אבל זה כן נושא שאנחנו עוסקים בו הרבה, וגם כמו שאמרתי קודם, החיבור של הערכה לתוך תהליך הלמידה, במיוחד על ידי הגברה של המשקל של הערכה מהצוות, או מה שאצלנו נקרא המטלות, לאורך הסמסטר. לתת לזה יותר מקום, יותר משקל, וביותר נקודות זמן לאורך הסמסטר. זאת אומרת, הערכה היא לא משהו שקורה בסוף, אלא היא משהו שהוא ongoing, הוא כל הזמן, הוא חלק מהתהליך של הלמידה, אתה לומד משהו, אתה בודק את עצמך, אתה לומד משהו, אתה בודק את עצמך, עושה התאמות, מתקדם על. אז זה שני דברים חשובים שאנחנו פועלים בהם. אני רוצה באמת להתעכב רגע לעניין הזה של הערכה, כי אני חושב שבאמת הערכה היא המנוע הכי חזק של למידה, וגם זה נכון מה שאת אומרת, שברגע שאתה משנה את שיטות הערכה, זה גם מנוע לשינוי של שיטות ההוראה. ואני חושב שגם המעבר לתרחישים שהם מקוונים או היברידים, אז בעצם אולי מגביר את הצורך מצד אחד, כי אתה לא רואה את הסטודנטים, אתה לא יודע אם הם, כאילו, כשאתה מדבר מול כיתה, אתה רואה אם הם מקשיבים לך, וכשאתה עושה את זה מקוון, אז אין לך את התחושה הזאת, ולפעמים כל מיני אמצעי הערכה הם נותנים פתרון גם לזה, זאת אומרת שהם מזינים גם את ההוראה בזמן אמת. יחד עם זה, יש פה שוב, זה חוזר לשאלה של ההכשרה של המרצים לשיטות הערכה אחרות, זה חוזר לשאלה של המשאבים, זאת אומרת, לפתח קוויז טוב במודל, זה הרבה עבודה, כן? זאת אומרת, לפעמים אני מכין הרצאה של חצי שעה, ועכשיו אני עובד על הקוויז שעה וחצי, כן? זאת אומרת, זה באמת, שלא לדבר על שיטות הערכה אחרות, שאם אני נותן להם מטלה, אז עכשיו אני צריך לבדוק 30, 40, 80 סטודנטים שהגישו את המטלה הזאת. זאת אומרת, זאת אומרת כל הניהול של הקורס פה משתנה, ואני לא יודע אם אני רואה גם את מנהנת וגם אורטל, אז אולי אתם רוצות... אבל יש עוד דבר שלא ציינת, שזה כשמוסיפים את כל ה... זה יוצר עומס, זאת אומרת, זה קרה לנו בקורסים שפשוט הוסיפו המון מטלות במהלך, בדיוק כדי לעודד את הלמידה תוך כדי, ויש גם את ה... את הטרייד-אוף, כי אז אתה תשקיע בקורס הזה, אז בקורס אחר אתה לא תשקיע, זאת אומרת, ובסוף יוצא קורס, אם יעשו את זה בכל הקורסים, אז כבר בכלל תקום צעקה, זאת אומרת שזה... יעל, במידה רבה זה מחלק את האומס אחרת.
זה לא בהכרח מוסיף עומס, אלא מחלק לסטודנטים את העומס אחרת. אבל מהניסיון שלנו זה הוסיף עומס, כי במקום שהם ילמדו לבחינה באמצע סמסטר ובחינה בסוף סמסטר, היו להם המון, שוב, מבחינה פדגוגית ולמידה, אני גם חושבת שזה מתאים. הבעיה שזה, נגיד הקורס שציינתי קודם, שהקורס מבוא למדעי המחשב, הם עשו את זה, אבל זה קורס שהוא קורס דגל במחלקה, והייתה החלטה מחלקתית, גם אם לא מודעת, אבל רטרואקטיבית, שבזה הסטודנטים ישקיעו את האנרגיה, ושזה בסדר שזה קורס שדורש מהם כל כך הרבה עבודה. צריך לעשות סינכרון בתוך המחלקה, בין כל... נכון, אבל עם כולם, נכון. אצלם פסקו את זה, דרך. אבל אני רוצה רגע להגיד משהו על זה, תראו, אנחנו כאילו, זה מעניין, קודם כל זה דיון מאוד מעניין, אבל כן, מה הנחת המוצא שלנו? שאנחנו לא רוצים לדרוש מהם ללמוד תוך כדי הסמסטר, בוא ניתן להם שני פיקים שרק שם ילמדו. לא, רגע, שנייה, ברור, אני בכוונה מקצינה, יעל, רגע, אני בכוונה מקצינה, אבל אני מנסה להגיד שאנחנו, קודם כל, ההערה שלכם, אני חושבת שהיא מאוד נכונה מאוד, ואנחנו גם חווים אותה כאן, זאת אומרת, אני חושבת שצריך לשים לב לנושא של עומס הלמידה, הוא נושא מאוד מרכזי. ובמיוחד שאנחנו רוצים לדרוש מהם להיות אקטיביים, אז ברור שזה מגדיל את העומס, וזה בהחלט זרקור, כאילו, זה משהו שצריך להסתכל ולחשוב ולקחת אותו בחשבון, אבל עדיין אני חושבת שוב, יש בין להגיד, בין להגיד נפצל את זה לכמה נקודות, או נעשה מבחן אחד בסוף, או אולי מבחן עבודת ביניים ועוד מבחן אחד בסוף, יש פה מרווח מאוד גדול. גם אני רוצה להגיד שזה לא חייב להיות משימות גדולות. כל הקונספט של כיתה הפוכה, הרבה פעמים מבוסס על משהו כזה, אתה נותן איזושהי משימה קטנה, תקרא קטע קטן, או תקשיב לאיזשהו קטע קטן בווידאו קצר של 5 דקות, ותענה על איזושהי שאלה. תבוא קצת יותר מבושה לשיעור, תעשית איזשהו תהליך מקדים. זה לא חייב להיות עכשיו שאתה יושב בבית 5 שעות, ואתה מתכונן לקראת כל שיעור. אבל במשימה קטנה כזאת, רגע, שנייה, אז למשל אצלנו אחת המטלות שאנחנו ניסים לקדם אותן, זה מטלה שהיא, אנחנו קוראים להמיד מטלה מצטברת, זאת אומרת, זה מטלה שבנויה מכמה משימות קטנות לאורך הסמסטר, בעצם מין משימה לפני לקראת מפגש. אתה צריך לעשות, אתה גם לא חייב לעשות את כולם, אתה צריך לעשות אחוז מסוים מתוך המשימות האלה, ואז אתה צובר את הקרדיט על המשימה המצטברת הזאת. אז אני... אני חושבת... שוב, אני אומרת, יש פה מנעד מאוד גדול, צריך לחשוב, אבל אני רגע רוצה להגיד משהו קטן לגבי ההערה של ישי קודם, שהיא נורא חשובה, זאת אומרת, יש לזה המון, היציאה מהמטלות הסטנדרטיות, או המבחנים הסטנדרטיים, לכיוון היותר פתוח, והיותר מותאם אישית, וכל הדברים האלה, הוא נורא חשוב, אבל הוא יוצר עומס על הסגל ההוראה, וזה בהחלט נקודה גם כן מאוד חשובה שאנחנו לוקחים אותו בחשבון, אגב, גם על הבחינות, אם אתה עושה בחינה יותר מורכבת, פחות סטנדרטית, לוקח הרבה יותר זמן לבדוק אותם, ואז נשאלת השאלה מבחינת כל תהליך התגמול, אם הוא עולם את השינוי הזה וכדומה, אבל זה קשור גם משהו שכתבתי בצ'אט, אני לא בטוחה אם זה נבלע שם כל דברים בהקשר של המפגשים עצמם, תראו, אם רוצים עבודה יותר מותאמת אישית, אם רוצים יכולת באמת לעשות תהליך יותר משמעותי עם כל סטודנט, אנחנו חייבים לעבוד בקבוצות קטנות יותר. זה נכון גם לגבי מפגש, אי אפשר לעשות מפגש של, אפשר לעשות קצת אינטראקציה גם במפגש של 70 ו-80 ו-100 איש, אבל זה לא באמת העבודה האישית שכל אחד בא ומרגיש שבאמת קרה פה איזשהו תהליך משמעותי, משמעותי יותר. לכן גם אצלנו, אנחנו הגבלנו את כמות הסטודנטים בקבוצות, במפגשים הסינכרונים, ובהחלט צריך, יש לזה, זה גם צריך לחשוב גם בהקשר הזה של הערכה, אם אתה רוצה הערכה וליווי יותר משמעותיים, יותר הדוקים לאורך הסמסטר, אתה צריך גם כאן לצמצם את כמות הסטודנטים פר מרצה או פר מודל. מיכל, אני מוכרחה אבל רגע להגיד, אפרופו העומס על המנחים, תחשבו רגע על הדגל שהרימה קודם המה ואמרה, כל הכלים החדשים האלה ודרכי הערכה והמטלות המקוונות וכן הלאה, הן מוציאות מחשבון חלק מהאוכלוסייה, ואז אנחנו צריכים לייצר גם איזה שהן אופציות חלופיות לקבוצות או לסטודנטים שזה פחות נגיש להם, ואז אנחנו נמצאים במצב של עומס עוד הרבה יותר גדול. רק כי אנחנו הולכים לדיון נורא נורא מתוחכם ומתקדם, של אופציות, ואני רק מעלה שוב את הדגל שם. אני חושבת רק שהסטודנט הישראלי הוא פשוט לא, אני לא רוצה להגיד מחונך במילה, אבל הוא לא רגיל
לסוג הזאת של הלמידה העצמית, וזה חלק מהבעיה שלנו שהוא מגיע לאוניברסיטה, אנחנו צריכים לחנך אותו. יש הבדל בין הסטודנט הישראלי לבין הסטודנט האירופאי. אני לימדתי עכשיו קורס ביחד, ישראלים, משולב של ישראלים וספרדים, ואתה ראית את ההבדל בגישה, ואני עובדת כבר על סטודנטים שנה ד' בהנדסה שיודעים, ואני חושבת שזה חלק מהתיאום ציפיות שלנו, ועשו כל חינוך שלנו משנה א', סטודנט סתם בסילבוס שהוא מקבל, אתם בטח מכירים את השיטה, את בולוניה, הוא כתוב לו כמה שעות הוא צריך להשקיע. זאת אומרת, הוא כבר יודע מראש שהוא צריך להשקיע הרבה שעות בבית לפני שהוא התחיל את הקורס. הסטודנט הישראלי, מה שהוא מקבל זה שעות בכיתה, זה מה שהוא יודע, ומבית ספר הוא יודע שלא זה. ופה השינוי של התפיסה הוא גם שינוי של התאום ציפיות שלנו מול הסטודנטים בכיתה. אני חייבת להגיד שההבדל בסטודנטים, סתם אתן לכם דוגמה, בהנדסה כימית, שרגילים שהם כל שבוע מגישים תרגיל, ויש להם שלושה פחנים במהלך הסמסטר, לא היה על צעקות ועומס כשעברנו להוראה בזום עם כל הדברים, המטלות, כי המטלות היו אותה מטלות, הם רק שינו טיפה צורה, כי גם ככה הם רגילים שיש להם עומס במהלך הסמסטר. אז אני חושב שעלו פה הרבה נקודות מאוד, מאוד חשובות ומעניינות, ושוב תמיד צריך לזכור את מה שסיגל אמרה, שכשאנחנו רצים ככה עם הפנטזיות שלנו, אז צריך לזכור שאנחנו לא, לשים לב שאנחנו לא משאירים חלק מהסטודנטים מאחור. דורית, מה שאת אומרת לגבי הרגלי למידה, זה סופר חשוב, וזה א', מיכל, לגבי מה שאמרת בצורה פרובוקטיבית על, על זה שכאילו עם המבחן הסופי, זה מזכיר לי מה שפיטר לילדל פעם אמר לי, שסטודנטים באוניברסיטה לא באים לכיתה בשביל ללמוד, הם באים בשביל ללמוד מה הם צריכים ללמוד, ובסופו של דבר את הלמידה הם עושים בשלושה שבועות לפני המבחן. אז אם אנחנו רוצים לשנות את זה, אז באמת צריך כאילו לחשוב על עיצוב של הקורס שמכניס למידה פעילה, והערכה מעצבת והערכה מתמשכת וכל זה, אבל אני חושב שהמסקנה שאני לוקח מכל הדיון הזה, זה שצריך לעשות את הדברים האלה בצורה מערכתית, ברמה של תוכנית ולא ברמה של קורס בודד, כי צריך לחשוב על איך בונים את המיומנויות האלה מסמסטר א', שנה א', כדי שכשהם יגיעו לשנה ג', אז הם כבר יגידו תודה, אנחנו לא צריכים אתכם, אנחנו מסתדרים לבד. וכמובן, זה דורש השקעה של משאבים, זה דורש הכשרה של סגל, זאת אומרת, זה מהלך שצריך להיות מערכתי, זה לא דבר שמרצה בודד כמה שהוא כוכב יכול להוביל בעצמו. רק אפשר עוד משפט אחד קטן, ממשיך למה שאמרת, זה בדיוק הנקודה בעיניי של מה ש... אם אנחנו, אם לא, אם סטודנטים, אנחנו מרגילים אותם ללמוד למידת בינץ' רגע לפני הבחינה, אז למה להגיע למפגשים החיים? בואו נראה את ההקלטות, נסתכל עליהם ברגע האחרון, ונלך לעשות את המבחן. אם אפשר להוסיף ככה עוד רובד, רק אני חושבת אישי שזה אפילו יותר מברמה מערכתית של כל מוסד, זה ברמה של השכלה, באמת של כל ההשכלה הגבוהה, ואני חושבת שהדיון הזה פשוט, ובעצם החזרה לקמפוס אחרי ההתנסות בלמידה המקוונת, הוא מציף בעיות עומק שאולי במשך שנים היה לנו נוח יותר או פחות לא להתעמק בהן, לדוגמה הלמידה הפסיבית, לדוגמה גודל כיתות, לדוגמה עומס למידה, הוזכר קודם, אף אחד לא מסתכל ובאמת מקמת מה עומס הלמידה, מה שמצופה בפקולטה א', שונה מאוד מפקולטה ב', האם סביר שסטודנט ילמד שעה בבית או 10 שעות פר קורס, ואיך נראית חוויית הלמידה הכוללת של הסטודנט, אנחנו לא יכולים להמשיך להתחמק מהשאלות האלה, אני חושבת שהמודלים האלה מצריכים איזושהי חשיבה אפילו באמת ברמה של כלל מוסדית, נגיד על נושא עומסי הלמידה, גם גודל כיתות זה משהו שכדי לשנות אותו, צריך יותר מרצון ומוטיבציה, אלא צריך ממש תשתיות, ולכן אני חושבת שזה אפילו ברמה הזאת, מעבר לרצון מוסדי לעשות. אז אני, ישי, אני רוצה להמשיך רגע, אם תרשה לי את מיכל ואורטל, ולהגיד שפה אני... כאילו שאני יכול לעצור אותך, קדימה. אתה לא יכול לעצור אותי. לא, כי זה בוער בי, תראה, אני חושב שהמל"ג זה יפה שהוא נותן למוסדות לפתח מודלים, והוא לומד מהמוסדות, ואז הוא יקבע את הכללים הרגולטוריים, ותתם תתם, זה הכל בסדר. אבל יש שני דברים, אחד זה מה שעכשיו אורטל ומיכל אמרו, אבל אני אגיד אפילו לפני זה את מה שבאמת בוער בי, הוא הזניח את המרצים, הוא מפקיר את הסגל האקדמי,
בכך שהוא עדיין לא הסדיר איזשהו משהו שקשור לזכויות יוצרים של תכנים דיגיטליים, ושניים, כי מרצים מבולבלים ולא יודעים מה קורה עם התכנים שלהם, ההקלטות שלהם וכו', ושניים, הנושא של תגמול. הרי כולנו יודעים שהמרצים עובדים יותר קשה בקורס מקוון. מצד שני, הרבה הנהלות של מוסדות חושבות שמקוון זה אמצעי גם לחסוך בעלויות. והמל"ג פה היה צריך להסדיר, ואני יודע שהם אמרו, הם הצהירו לפני שנה שהם יגדירו מה צריך להיות התגמול על קורס דיגיטלי כזה או אחר. הם עדיין לא הוציאו את זה. זה בהיבט הזה, זה בערבי. עכשיו לגבי מה שמיכל ואורטל אומרת, צריך באמת לעשות שינוי בהסדרה של מה זה שס ומה זה נז. וזה נוגע לחינוך של הסטודנטים, דורית התחילה עם זה, של החינוך של הסטודנטים שבעצם אנחנו באים, כמו שאתה אמרת ישי, ללמד אתכם איך ללמוד. הרי זה לא, זה שנלמד אתכם עכשיו תוכן מסוים, זה לא יעזור לכם בחיים, כי כשתצאו לחיים הכל ישתנה. ולכן אנחנו צריכים להקנות לכם יכולות ומיומנויות, ואתם צריכים לעבוד הרבה לבד. וזהו, וזה life long learning וכל הסיפורים שאנחנו מכירים, אם לא נרגיד את הסטודנטים ונמשיך במתכונת הרגילה, ותורית דיברה על סטודנטים מספרד, אני מלמד בארצות הברית, מה שאני נותן שם בשבוע זה יותר ממה שאני נותן פה כל הסמסטר, בערך, אני קצת מגזים, אבל בערך מבחינת כמות העומס והמטלות מחוץ להרצאה עצמה. אגב, זה כבר לא הרצאה, זה מפגש. אז אני מחזק את דבריכם, ואני חושב שכדאי שהמל"ג יסדיר גם שיכפה קצת. רק שאלת ההבהרה, אתה מדבר על זכויות יוצרים של מרצים, זה בעצם התכנים שהם מפיקים במוסדות, או התכנים שהם משתמשים? לא, התכנים שהם מפיקים, אתה מדבר על... מדברים עליהם. אני, כן. תראה, צריך להסדיר גם וגם, יש זכויות יוצרים, יש לזה הרבה מאוד היבטים. בצורה שני דווקא עשינו איזושהי אמנה... מה אפשר לעשות עם ההקלטה? איזה תכנים המרצה יכול להציג בכיתה מהיוטיוב או מאתרים, ואיזה הוא יכול להקליט ואיזה הוא יכול לשים בסרטונים וכו'. אבל בסוף גם הזכות של המרצה עצמו, שהוא יש לו קניין רוחני, שזה לא מוסדר בשום מקום. זה לא מוסדר, תראה, טוב, הקניין הרוחני של המרצה זה נושא אחר, לי יש דעות שכמו שחלקכם יודעים, הן רדיקליות לכיוון אחד, אבל באמת זה לא נושא של היום. לא נכון. אבל מה שכן... אני מתחברת לאיתמר, אני רוצה להגיד לאיתמר אצלנו, זה ממש היה עניין שדרש הסדרה עם אותה קבוצת מרצים שהזכרתי קודם, ויצרנו פשוט הסכמה פנימית שמבהירה להם שבית החומרים שהם בפיתוח עצמי, של מרצה, לא הפקת אולפן מאוד מושקעת עם המון משאבים אוניברסיטאים, הם של המרצים, זה היה חייב להיות שם מהרגעים הכמעט ראשונים, כדי שאנשים יהיו בשקט, זה ממש תשתית נדרשת. אז שוב, זה נושא לדיון אחר, אבל מה שברור זה שהדברים האלה דורשים הסדרה, שאנחנו לא יכולים, זה גם הולך יחד עם התגמול, זאת אומרת, אם אני לא משלם למרצה על הזמן שהוא עובד להפיק חומרים, אז איך אני כמוסד יכול לטעון לבעלות על החומרים האלה? מצד שני, הערך הכלכלי של אתה יודע, הפאורפוינט שהקלטתי בזום, הוא קצת מוטל בספק, אבל אני אומר, זה נושא לדיון אחר, מה שחשוב פה זה באמת שיש פה חוסר בהירות, יש פה חוסר מדיניות, ואני לגמרי מסכים שהדברים האלה היו צריכים להיות מוסדרים ברמת המל"ג, והם לא מטופלים. אם אני מסתכל על המודל של המל"ג לתגמול של מרצים במכללות, אז כאילו אין בכלל זכר לדברים האלה, זאת אומרת, זה, אתה יודע, אני לא אגיד את זה. אגב, לא נכון, ישי. במה עכשיו יכולים להוריד שעות על פיתוח קורסים דיגיטליים, זה חדש. יכולים להוריד שעות, נכון, אבל כמה אפשר להוריד? זה המכללה המחליטה, מותר עד, כל מרצה חייב ללמד מינימום 8 שעות בסמסטר. בסדר, אני אומר, לדעתי הדברים, יש אולי קצת הכרה של הדברים, זה עדיין לא באמת מחסה. לא, זה חדש רק השנה מ-21. אני יודע, אני ראיתי את החוזר של המל"ג, נכון שיש איזושהי הכרה, אבל אני חושב שעדיין היא לא מספקת. אבל בואו נעבור רגע... אבל אישי, אני רק בתוך... מכיוון שאני ממש ככה רק על הדרך הזכרתי את הזכויות יוצרים ותגמול, זה באמת לא הנושא שלנו היום, דווקא בוא נחזיר את זה לדיון של להסדיר את מה שאמרו אורטל, מיכל ודורית,
איזושהי הסדרה שבעצם תייצר מצב שאפשר יהיה לעשות למידה אקטיבית ואינטראקטיבית, שבה בין השאר הסטודנט יותר אקטיבי, וכדי שהוא יהיה סטודנט יותר אקטיבי, יכול להיות שהוא צריך להבין שכל המודל של הקרדיט האקדמי, הוא צריך להיות מודל אחר לגמרי. עצם העניין של חובת נוכחות, הייתי אומר, לא מעניין אותי אם אתה מגיע לשיעור או לא, אני רוצה לדעת שעבדת. כן? זאת אומרת, להפוך, כאילו באמת המודל היום גם במוסדות, הרבה פעמים מה שסופרים לסטודנט זה את השעות שהישבן שלו היה על הכיסא בכיתה, נכון? זה לא המדד המעניין, אז באמת, כאילו, כמו שמיכל אמרה, אנחנו מבנים את הבינג' הזה, כן? וזה כן, דורית הצודקת, זה המשך של החוויה שלמה התיכון, ואם אנחנו רוצים לשנות, אז אנחנו צריכים להפוך, לעשות להם איזשהו סטודנט, זה דבר שצריך לעשות בצורה מוצהרת, כן? סטודנטים צריכים לבוא לשנה א', וצריכים להגיד להם, שמו חבר'ה, אתם תלמדו אחרת ממה שאתם רגילים, כי אנחנו רוצים לבנות היכולת שלכם להמשיך ללמוד כל החיים. אגב, איתמר, שנייה רגע, אני אמשיך את מה שאיתמר אמר לגבי השעות, פה כן יש בעיה מול מל"ג וות"ת, במיוחד למכללות, כי הם מאשרים למרצים, להבדיל באוניברסיטה שיש קצת יותר חופש פעולה, השעות הן חייבות להיות סוף כל שעות פרונטליות בכיתה, ויש די מאבקים על זה, להכיר את הזה, אבל זה משהו שכן יש בעיה, מה שנקרא מל"גית ות"תית, שזה מהממונה לשכר גם. רק מילה אחת לגבי הזכויות יוצרים, ולא ניכנס לזה, שני דברים. אחד, יש לנו מפגש בעוד שבועיים, שלושה בנושא הזה, שחלק מהנושאים האלה יעלו שם, והדבר השני, גיבשנו אמנה עם השכלה נגישה, מיטל, הצוות של מיטל והשכלה נגישה, לשימוש בחומרי למידה, בקורסים מקוונים. אני חושב שחלק גדול מהמוסדות קיבל את זה ואמור לאמץ את זה, ואם תהיה איזושהי הסכמה משותפת לעקרונות שנמצאים שם, שיאפשרו למרצים לשלב חומרים, זה גם יאפשר לכם הרבה יותר חופש, וגם בעצם יהיה יתכתב בצורה מסוימת עם החוק של זכויות יוצרים. אנחנו נעביר את האמנה הזאת שוב, אנחנו גם נזכיר אותה ביום של יום העיון, וככל שיהיו יותר מוסדות שיאמצו אותה, ככה יהיה יותר קל גם לעמוד אחריה. תודה. אז באמת הזמן שלנו ככה כמעט עוזר, אז אני רוצה ככה בזריזות לנסות בכל זאת לגעת בשני הממדים שעוד לא דיברנו עליהם, למרות שכן דיברנו קצת על השיקולים הארגוניים והמנהליים, מה מבחינת נקודת המבט של המוסדות, מה ההזדמנויות, מה האתגרים, מה הדברים שצריך לחשוב מבחינת משאבים קיימים בהקצאה של משאבים חדשים, שינויים מבניים, דיברנו, היו פה כמה דוגמאות של מוסדות שהקימו יחידות חדשות, או לחשוב על מעבר מהוראה יחידנית להוראה בצוותים, זאת אומרת, זה שינויים במבנה הארגוני, ושיקולים של רגולציה, זאת אומרת, גם עם היחס שלנו עם המל"ג, גם עם הדדיים, שמעתי מרצים אומרים, אני הייתי רוצה לעשות הערכה מתמשכת או הערכה מהצוות, אבל בתוך קורס מבוא, המל"ג דורש ממני לעשות מבחן סוף. אז באמת כל השיקולים האלה, שוב יעל, אני אחזור אלייך, וברשות הבמה, אם את רוצה לשתף אותנו ב... אין לי כאן כל כך, כאילו הדבר היחיד שאני יכולה להתייחס זה הנושא של הפיילוט של השגרירי הוראה שהתחלנו, שזה בעצם... זה לא רק קשור לנושא של ה... זאת אומרת, אולי בעקיפין זה קשור להוראה אחרי הקורונה, אבל בעצם אנחנו מנסים ליצור יותר תנועה בשינוי בהוראה דרך קשרים יותר, כי המוסד הוא גדול, אז דרך קשרים עם שגרירי הוראה בכל מחלקה, כרגע אנחנו מתחילים את זה בפיילוטים במדעי החברה והרוח אצלנו, זה פקולטה. אם את יכולה רק בשתי מילים להזכיר לנו מה זה התוכנית הזאת של שגרירי הוראה? כן, זה מה שאני אומרת עכשיו. אז זה בעצם מכל מחלקה נציג או נציגה שהורה, שבעצם הם אמורים להוביל איזשהו שינוי אצלם במחלקה, שנתנו להם כמה אפשרויות, אבל בסופו של דבר הם יחליטו מה שהם רוצים. אנחנו נתנו אפשרויות שקשורות או לחיזוק הקשרים בין הסטודנטים והסטודנטיות לסגל ההוראה, זאת אומרת, לחשוב על מודלים לשיח, זאת אומרת, יש מחלקות שזה כבר קיים, יש מחלקות שזה פחות קיים,
או בעצם לקדם את הנושא של הלמידה הדיגיטלית, שזה בהלימה יחד עם כל הקול קורא. זאת אומרת, זה שני המודלים שאנחנו איתנו. אני יודעת שלמשל, השגרים של רוח וחברה, אז הנושא שמאוד בוער בהם זה הנושא של כתיבה וקריאה. אולי זה מתחבר להם, למה שדענו קודם, עם איזה מיומנויות מגיעים מהתיכון. שם מאוד זאת אומרת, למרות שיש קורסי כתיבה ואוריינות וכו', הם מרגישים שהנושא הזה הוא מאוד מאוד חלש, ויכול להיות ששם הם צריכים לעשות באמת איזשהו שינוי בתוכנית הלימודים, שישלבו יותר את ההיבטים האלה במהלך הקורסים, ולא רק איזה קורס אחד של כתיבה. אז זה בעצם דרך שלנו של... ואני חושבת שזה מתקשר לנושא של הקורונה, כי אני חושבת שהייתה יותר פתיחות ונכון, כי אנחנו יכולים לקרוא לשגרים והם יכולים גם לא לעשות כלום, זאת אומרת, אבל יש איזשהו כן תחוש, זאת אומרת, אני הייתי פחות אופטימית, וחשבתי שאולי לא יעשו, אבל אני רואה שהם כן לקחו על עצמם, ואני חושבת שחלק מזה זה כן קשור ל... מה שכל ההוראה המקוונת הביאה, דיברנו על זה כבר גם קודם, זה הנושא של החשיבה מחדש של ההוראה, זאת אומרת, אז יש איזושהי גם פתיחות, לשנות מודלים של הוראה, פחות חרדה מטכנולוגיה, אפילו פחות חרדה מהקלטה, זאת אומרת, כי היום הכל מוקלט, אז אמנם אולי הנושא של הזכויות יוצרים, אבל פחות חזק ממה שזה עלה לפני הקורונה, כשבכלל היו כאלה שלא היו מוכנים להקליט. אז זה הנושא שאנחנו ככה מנסים לקדם, ואני מקווה שבמפגש הבא גם כבר יהיה דברים לספר על מה שנעשה בי. תודה. אני רוצה רגע לחזור לסיפור שסיפרת קודם על ה, כאילו, העניין של ההייפלקס, ורשמת את זה פה, שבאמת קורס ששובץ לכיתה, זאת אומרת, שמסיבות של בינוי לא הייתה זמינה כיתה שהיא מספיקה לגודל של הקורס, ואני חושב שזה נורא, זה דבר שאני שמעתי עליו גם במקומות אחרים, למשל בהקשר של קורסי מבואות גדולים, זאת אומרת, ככל שמוסדות עוברים יותר לכיתות קטנות, אז באמת פתאום נוצר מצב שאין איפה להכיל קורס גדול, גם שתחת מגבלות קורונה, אז בכלל זה נהיה בעייתי להכניס 300 איש בכיתה, ומצד שני, יש גם מבחינת החוויה של המרצה, זה לגמרי שונה כשאתה מדבר מול אנשים, גם אם זה 5 אנשים, או כשאתה מדבר מול המצלמה מהמטבח שלך בבית, כן? ואז האפשרות של ההייפלקס דווקא כפתרון נניח לכיתות גדולות, שבהן ממילא ההוראה היא קצת יותר, הלמידה היא קצת יותר פסיבית, אבל בכל זאת שכן יש נציגות של התלמידים בכיתה, אני חושב שזה דבר מעניין, וזה מעניין כי זה בעצם משלב פה איזשהו שיקול או אילוץ נדלני עם אלמנטים פדגוגיים. נכון, רק צריך להיזהר לא להשתמש בזה כי לחיסכון, כי אתה יכול פשוט להגדיל, כי זה היה הכעס בהתחלה, ואחר כך כי לא הייתה שקיפות, לא הודיעו למרצים ולמרצות שזה בגלל איזושהי מצוקה זמנית, ואני מקווה שזה באמת לא יהפוך להיות דרך לחסוך, כי תמיד אפשר פשוט להגדיל כיתות ולהגיד גם ככה לא כולם מגיעים לקמפוס, אז נגדיל את הקבוצות, ואז זה חוזר לדברים שגם דיברנו קודם, שככל שהקבוצה גדולה יותר, אז קשה לעשות את כל השינויים בצורת ההוראה וגם בהערכה, זאת אומרת. נכון, טוב, ברור שבאופן כללי, כאילו היחס בין מרצה לסטודנט עדיף שקטן יותר, וכן, יש פה את השיקולים, את צודקת, שיקולים כלכליים של לצמצם סגל וכן הלאה, אז באמת זה נושא מורכב, אבל נותן לנו עוד זווית. טוב, אותה לתוצאה ככה לסיום, לתת קצת את הנקודת מבט שלכם, בעצם התפקיד שלה או התואר שלך משקף בפני עצמו איזשהו שינוי. נכון, אז באמת אסנת אפילו הזכירה קודם את הצורך במעצבי למידה כעוד איזושהי תשתית ודמות שמלווה צוותי הוראה, ואני מסכימה, זה באמת גם הטייטל שלי של ראש תחום עיצוב למידה, אבל אני אלך אפילו רחב יותר, בעצם לפני שנה וחצי הוקם באוניברסיטה דקנת לחדשנות בהוראה ולמידה, לפני כן פעלו באוניברסיטה אפילו בצורה מאוד אינטנסיבית, 3 יחידות נפרדות, אבל הם פעלו די במנותק, המרכז לקידום הוראה שטיפל ככה בתפקודים היותר מסורתיים של הכשרת מרצים חדשים, מתרגלים חדשים, תהליכי ליווי אישיים, סדנאות הוראה,
וירטואל טאור, שזאת היחידה שבעצם אמונה על כל נושא תשתיות המודל, הטמעה של כלים דיגיטליים ופיתחה קורסים מקוונים אבל פנים קמפוסים למודל, וטאו אונליין, שמשם אני צמחתי, המרכז לחדשנות בלמידה, שהתחיל מפיתוח מוקים, עבר לשיתופי פעולה לקהלים שהם לא רק סטודנטים, אז הזכרתי קודם את ערוץ הקבלה החילופי ותוכניות של תיכון אקדמי מקוון ועוד ועוד. ועוד לפני הקורונה בעצם הייתה הבנה שהשינויים שאנחנו ככה חווים דורשים הסתכלות אסטרטגית על תחומי ההוראה והלמידה, ולכן שלוש היחידות הנפרדות האלה בעצם שילבו כוחות תחת בטריה וגג של הדקנת החדשנות בהוראה ולמידה, וכשאני אומרת דקנת זה נורא חשוב, כי זה בעצם אומר שהמעמד הוא מעמד של פקולטה. זאת אומרת, מי שעומדת בראש הדקנת, פרופסור ליאת קישון רבין, יושבת ממש בפגישות הנהלה, בפורום דקנים, וועדה מרכזת וכולי וכולי, וזה אומר שהפונקציה הזאת של הוראה ולמידה נוכחת בכל החשיבה האסטרטגית של האוניברסיטה. מבחינתנו זה ממש שינוי תהומי בהקשרים האלה. ואני חושבת שעוד דבר שהוא יותר אולי במיקרו, היפה שקורה, זה שאם קודם יכולנו להפריד, אתם רק מודל, אתם רק מוקים, אתם רק הכשרות בסיסיות למרצים, ההפרדה הזאת יותר ויותר מתשתשת, הפנים והחוץ מתמזגים, ההפרדה בין מיומנויות בסיס למיומנויות טכנולוגיות, אנחנו מבינים שאנחנו צריכים לתת איזשהו שלם, אז אני חושבת שזה משקף את זה. הזכרתי קודם את הרצון ככה לרשת גם את הקמפוס, והשתתפות שלנו ככה עם הגב גם של הכל קורה של מלאג, בטכנופדגוגים, גם ממש ברמת העסקה, בפקולטות, ולא רק כפונקציה מרכזית שתומכת בדקנט, וראינו גם יוזמות לוקליות מהשטח שמעבר לטכנופדגוג ברמת פקולטה, ממש בתי ספר מסוימים, חוגים מסוימים, מינו לעצמם אחרי חדשנות בהוראה, שאנחנו גם בממשק איתם ופועלים איתם. ועוד נקודה שלא שמתי כאן, זה קהילות קרוס קמפוס לפי תחומי עניין. אז לקחת מרצים שמתעסקים ב-PBL ולייצר להם קהילה, virtual reality, קהילה שככה התחלנו להתניע של מרצים שמשלבים בקורסים, אתיקה, קריאה וכתיבה, זאת אומרת לנסות להסתכל גם בצורה רוחבית וללמוד אחד מהשני ולא להמציא בהכרח את הגלגל בכל פעם מחדש, אלא באמת ליהנות מהיתרונות של הקהילה. זהו, נעצור כאן. יש לך עוד כשני שותפים, לא? אם את רוצה לדבר על... נראה לי שהזמן מכתיב שנעצור כאן, ומי שרוצה תמיד אפשר להתרגש. אז באמת, תראה, באמת גם מבחינת הזמן, נכון, הגענו, בלי שנשים לב, אז הגענו ככה לסוף הזמן שלנו, ואני אזכיר שרצינו לדבר גם על המימד הטכנולוגי, ואני שמח דווקא שיש בזה משהו נחמד, בזה שבסופו של דבר דיברנו על הרבה דברים, ועל הטכנולוגיה לא, כי אנחנו מבינים שהטכנולוגיה היא האמצעי, היא מאפשרת, היא יוצרת הזדמנויות חשובות, אבל הדיון היותר מורכב ויותר מהותי הוא באמת בנושאים הפדגוגיים, בנושאים של החוויית הלמידה, ואיך אנחנו תומכים במיומנויות למידה, ואיך הדברים האלה משתקפים ברמה ארגונית, וגם דיברנו אפילו ברמה הלאומית, לפחות על הצורך, אם לא, אני לא חושב שיש לנו פה היום נציגים של מל"ג ות"ת, אבל יכול להיות שאנחנו צריכים ליזום איזשהו מפגש בעניין. אני רוצה להגיד גם, היה בתכנון באיזשהו שלב להתפצל לחדרים, אבל אני הרגשתי שפחות הדיון פה הוא כל כך מעניין, שלא הרגשתי צורך לעשות את הפיצול הזה. אני מקווה שכולם נהנו. אני חושב שכמו גם המצגת זמינה לכולם, אנחנו נעלה אותה לאתר, אני חושב שאנחנו נפתח גם את הקבוצת וואטסאפ שהשתמשנו בשביל לארגן את היום, אני אפתח אותה למי שרוצה להיכנס ולהמשיך את הדיון אחרי ארוחת צהריים, ושוב אני רוצה קודם כל להודות לכל השותפים שעזרו לנו בהכנה והציגו, ובאמת איתמר ואורטל ויעל ושיר שכבר לא פה, ואפרת ומיכל,
תודה רבה, ותודה לכל מי שהצטרפו לשיחה. אני לא אזכיר שמות כדי לא להביך אף אחד, אבל באמת אני חושב שהתרומות פה מהקהל היו לא פחותות מהתרומות שלי לפחות, אז באמת המון תודה לכולם. כאמור, יש לנו עוד כמה אירועים מעניינים בשבועות הקרובים, אנחנו נשמח לראות אתכם שם. אני אשאיר את את החדר פתוח עוד כמה דקות למי שרוצה להביא כוס מים, כוס קפה, לנהל שיחה פתוחה, כי אם סך הכל אם אנחנו היינו נפגשים, אז גם היינו שותים את הקפה אחרי ומפטפטים, אז נעשה את זה גם פה, למרות שאני יודע שבזום זה יותר קשה, כי יותר קשה לדבר ביחד, אבל בכל אופן, תודה רבה ונתראה בקרוב. תודה רבה. תודה רבה. אני רוצה להגיד לסיום, בשמי ובשם כל מי שהשתתף פה, תודה לך ישי על כל הארגון, ממש הובלת אותנו בשבועות האחרונים, בתבונתך הרבה וביצירתיות ובסבלנות, אז תודה רבה. רפת לתודות ולכל הצוות שעבד גם מאחורי הקלעים, ממש. תודה. וכמובן תודה ללווינסקי שערכו אותנו, אני רואה פה את גלית כנציגת המוסד, אז באמת גם מבחינת המקום, גם מבחינת התמיכה הטכנית, חבל ששבי לא יכולה להצטרף, אני בטוח שהייתה תורמת גם לדיון, אבל יהיו הזדמנויות נוספות. תודה. תודה רבה, יפה.